ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. אמן. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא את כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אומר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע אליהם, ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו. ואמרו אל זקני עירו, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובא. ורגמו הוא כל אנשי עירו באבנים ומת. וביארת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. אמן. הברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. עכשיו
הוריי, סבי וסבתי, אחיותיי, אורחים וידידים יקרים. לא עונה. איזה? מקליט. הוריי, סבי וסבתי, אחיותיי, אורחים וידידים יקרים. הגעתי לגיל מצוות, אשר מהווה נקודת ציון להלכה, כשאנו חוצים גיל זה, שאיננו נחשבים לילדים ומוכרזים ברבים כמבוגרים. אך למעשה, המעבר בין ילדות לבגרות אינו חד וחלק, אלא תהליך המתמשך זמן רב. הנערות מהווה שלב ביניים בין הילדות לבגרות. בשלב זה, כשמו כן הוא, הנער מתנער מהתלות המאפיינת את תקופת הילדות. זהו אמנם שלב חשוב בתהליך הבגרות, אך טומן בחובו סכנות רבות. נאמר בתנ"ך, טוב לגבר כי יישאול בנעוריו. ובאמת, ההתנערות מהתלות במבוגרים חייבת להיות מלווה בבניית משמעת עצמית ואחריות אישית. אב שהגיע בנו למצוות מברך, ברוך שפטרנו מעונשו של זה, שהרי עד גיל 13 משוגותיו של הילד נזקפים על חשבון הוריו, אך מעבר לגיל זה נושא הנער באחריות מלאה על מעשיו. ואם תשאלו רבותיי, מה יש בידי? על הדרך הארוכה אשר אני עומד ללכת בה, אענה לכם. ראשונה, אהבת תורה אליי. שנייה, התורה שלמדתי ואלמד בבית הספר. נאמר בפרשת השבוע, לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. אם על המצרים ששיעבדו אותנו ועינו אותנו נאמר, לא תתעב מצרי, והנימוק כי גר היית בארצו, זכות גם לדבר טוב מהם, על אחת כמה וכמה מוטלת עליי החובה להכיר טובה לכל אשר סייעו בידי להגיע ליום גדול זה. ובמיוחד להוריי שלא חסכו מאמץ וכוחות על מנת שאזכה לכך. יודע אני שאהבתם של הוריי תהיה גם בעתיד. נאמר בתהילים, מכל מלמדי השכלתי, בן זומא מוסיף מפסוק זה, הזהו החכם הלומד מכל אדם. בילדות אדם לומד בעיקר מהורים ומורים, אך ביציאה לחיים אדם לומד מכל אדם, וחובה עליו להיזהר ללמוד את הטוב ולא חלילה את הרע. לבל יהיה בן צורר ומורה, אשר אודותיו קראתי היום בתורה. במעמד חגיגי זה נעדרים לצערי סבי יוסף וסבתי אביבה, מנוחתם עדן. את סבי יוסף כמעט שאינני זוכר, שכן סבי נפטר בעודי רך בשנים. אך את סבתי אביבה אזכור, שכן סבתא אביבה נפטרה אך לפני חודשים ספורים, וקרובה הייתה לקחת חלק בשמחתי. יבדלו לחיים ארוכים ונעימים, סבתי מזל וסבי עזרא. סבא וסבתא אתם לי כהורים, תרומתכם עזרה לי מאוד לקיים מסיבה זו. אני מודה לכולכם שבאתם להשתתף בשמחתי. ברוכים תהיו כולכם ותחזקנה ידיכם. חזק, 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 מאמץ. זה בהצלחה. יש רק עניין אחד. יש דגל בתוך אם אני מצאת מאחורי האנשים, מאחורי הדגל, שמעון עדרי יבוא? دور 8 يشتي بيضح مالك أنتو إذا ردت كانوا من عدي لمدهم أو شاما ويعرف أو في الحيل وعذر النسب والدار النوي ألو هينو ما نقول ولا وبشي هيدو Siga el campo.
תבואו מהר אתה תגידו, מה קרה לכם? מה קרה לכם? מלך ישראל, חי חי. מלך ישראל, חי חי וקיים. מלך ישראל, חי חי וקיים. חי חי וקיים. לא, תזרקו. ברוך ה' בורא לעולם ועד. אמן. קורם. איננה שומע בכל אביב. לא שומעים. יסרו אותו ולא ישמע אליהם. תפסו בו אביב הוא יודע לצעוק. והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו. ואמרו אל זקני עירו, הננו זה שורר ומעורר. הננה שומע בקולנו זולל בסופו. אמרו כל אנשי עירו באבנים ומת. ויראת הרע מפניך, וכל ישראל ישמעו ויראו.
شنا ربا هذه برافو مزايا يسمع بالقناة يقول المشيح حي إخوانهم يا مخلوق حي بيت إسرائيل مع غلط من قريب آمين آمين إسرائيل هاجي على الشوفرين حلو زينو هاك حلو كويس أنا لو כן, בטח. וגם כוכבה היינו נוסעים אליהם. זה לא מצלם כוכי.
את החתן חנה, ואני רוצה את כל המחיאות כפיים גם לאמא כוכבה וגם לאבא היקר יורם הנפלא יחד עם חנן. בואו נקבל אותם בבקשה לכל הצורות שבעולם, קבלו אותם. איפה אמא כוכבה? אלינו גם אמא כוכבה. חברות וחברים, אלינו מספר אחד, אנחנו מגיעים לאחות נפלאה, אומרים עליה שהיא מלכת השכונה, אומרים עליה שהיא יפהפייה, אלא האחות שירלי בבקשה, יבוא מחיאות כפיים לשירלי! מחיאות כפיים לשירלי שלנו כולה ביחד. ושמה בישראל האחות נורית. יבוא כפיים לנורית, חברות וחברים. אני רוצה את הכפיים לנורית כי מגיע לה, באמת מגיע לה מחיאות כפיים. יש לנו עוד אחות אחת, ושמה נעמי. איפה המחיאות כפיים לאחות נעמי, האחות הקטנה שבמשפחה? איפה המחיאות כפיים? תודה רבה לנעמי, האחות הקטנה והחמודה. הנר הבא, חברות וחברים, אל הילדים דידי וענבל עם הדודה אסנת, וגם להם מגיע מחיאות כפיים, גם לאסנת, גם לדידי ולענבל שלנו. זה בסדר, גם אסנת מוזמנת. הדודה רוזי, והמון מחיאות כפיים. תודה רבה לרוזי יחד עם הילדה מרים. אנחנו מתחילים עם הדוד שמעון, האח של האמא כוכבה. ברוך הבא שמעון היקר, ברוך הבא. תודה רבה לדוד שמעון היקר, עוד דוד אחד, הדוד אלברט, נעמוד מחיאות כפיים לדוד אלברט בבקשה. אחד נפלא. הדוד אילן הוא הבא בתור, הדוד אילן, אלינו בבקשה, איפה מחיאות כפיים לדוד אילן?
תודה רבה לדוד אילן הנפלא. עוד דרך אחד, חברות וחברים, הדוד שמעון היקר, איפה מחיאות כפיים? הדוד שמעון, בבקשה. הדוד שמעון הנפלא שרשם את הדרשה. תודה רבה לדוד שמעון. עוד אחד אל נדב, ואני רוצה לעמוד מחיאות כפיים לנדב, בבקשה, לנדב שלנו. אני רוצה לומר לכם, סבא מאוד דואג, סבא וסבתא יקרים, הם טרחו ועמלו לכל. אני רוצה להזמין את הסבא ואת הסבתא בהמון מחיאות כפיים, בהמון מחיאות כפיים גם לסבא וגם לסבתא, בבקשה. תודה רבה לסבא ולסבתא הנפלאים. הנה רבה חברות וחברים כאחד אל ההורים יורם וכוכבה, ואני רוצה את כל המחיאות כפיים גם ליורם ולכוכבה, בבקשה קבלו אותם. תודה רבה ליורם וכוכבה הנפלאים. עוד דרך אחד חברות וחברים, מי שיחתום את הדלקת הנרות, לכבודו הגענו כאן כולם משפחה יקרים, חברים וחברות, דודים. הנר הבא בהמון מחיאות כפיים וכולו מגיע לחתן חנן, ואני רוצה את כל הידיים שלכם חברות וחברים לחתן חנן, בבקשה תנו לו מחיאות כפיים, מגיע לו. הנה המיקרופון חנן, השידור אליך. כאן נכבד, בוא נשמור בדיוק דקה על שקט שנוכל לשמוע את החתן. תקריבו את המיקרופון. הוריי, סבי וסבתי, אחיותיי ואורחים ידידים יקרים. הגעתי לגיל מצוות, אשר מהווה נקודת ציון חשובה בחיינו היהודים. להלכה, כשאנו חוצים גיל זה, שוב איננו נחשבים ילדים ומוכרזים ברבים כמבוגרים. אך למעשה המעבר בין ילדות לבגרות אינו חד וחלק, אלא תהליך המתמשך זמן רב. הנהגות מהווה שלב ביניים בין ילדות לבגרות. בשלב זה כשמו כן הוא הנער המתנער מהתלות המאפיין את תקופת הילדות. זהו אומנם שלב חשוב בתהליך הבגרות, אך טומן בחובו סכנות רבות. נאמר בתנ"ך, טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. ובאמת ההתנערות מהתלות במבוגרים חייבת להיות מלווה בבניית משמעת עצמית ואחריות אישית. אב שהגיע בנו למצוות ברך, ברוך שפטרנו מראשו של זה, שהרי עד גיל 13 משובותיו של הילד נזקפים על חשבון הוריו, אך מעבר לגיל זה נושא הנער באחריות מלאה על מעשיו. ואם תשאלו רבותיי, מה יש בידי בתור צידה לדרך העמוקה אשר אני עומד ללכת בה, הנה לכם. ראשונה, אהבת הוריי אליי, ושנייה, תורה שלמדתי ואלמד בבית הספר. נאמר פרשת השבוע, לא תתאהב מצרי כי גר היית בארצו. אם על המצרים ששיעבדו אותנו ובנו אותנו נאמר לא תתאהב מצרי והנימוק כי גר היית בארצו, על אחת כמה וכמה מוטלת עליי החובה להכיר טובה על כל אשר סייעו בידי להגיע ליום גדול זה, במיוחד להוריי שלא חסכו מאמץ וכוחות על מנת שאזכה לכך. יודע אני שאהבתם של הוריי תלווה אותי גם בעתיד. נאמר בתהילים, מכל מלמדיי השכלתי, בן זומם מסיק מפסוק זה,
החכם הלומד מכל אדם. בילדות אדם לומד בעיקר ממורה ומורים, אך ביציאה לחיים אדם לומד מכל אדם, וחובה עליו להיזהר ללמד את הטוב ולא חלילה את הרע. לבל יהיה בן צורר ומורה, אשר אודותיו קראתי היום בתורה. במעמד חגיגי זה נעדרים לצערי סבי יוסף וסבתי אביבה, מנוחת המדין. את סבי יוסף כמעט שאינני זוכר, שכן סבי נפטר בעוד ירח בשנים. אך את סבתי אביבה אזכור, שכן סבתא אביבה נפטרה אך לפני חודשים ספורים, וקרובה הייתה לקחת חלק בשמחתי. ייבדלו לחיים ארוכים ונעימים סבתי מזל וסבי עזרא. סבא וסבתא אתם לכיעורים, תרומתכם עזרה לי מאוד לקיים מסיבה זו. אני מודה לכולכם שבאתם לשתף בשמחתי. ברוכים תהיו כולכם ותחזקנה ידיכם. תודה רבה חברים, עבור לקרוא בברון החתן שלנו. בוא נבקש לך האבא, האחות נורית, אלינו כאן. שלום לכל האורחים היקרים, רציתי לומר לאחי חנן כמה מילים. טוב, אז חנן היקר, הרבה מזל טוב, ים של הצלחה והרים של האושר. בעזרת השם תצליח בכל מעשה ידיך והתגשמו כל משאלות ליבך. מכל החלטיך שאוהב אותך מאוד, נורית שירי ונעמי. אחת הפעם חברות וחברים והאחות הנפלאה, כבודו של יוסף שעיה, שיבוא כמובן בברכת לומר כמה מילים לכל הקהל ולכבוד החתן. יוסף שעיה, בבקשה, אלינו כאן. טוב, אחת הפעם לבוא בבקשה, יוסף. זה היום עשה אדוני רגילה ונשמחה בו. ברכה לבר המצווה חנן, בן ליורם וכוכבה צוריאלי, נכד לסבא עזרא ולסבתא מזל. ברוכים הבאים למוזמנים ברוכי האל לחגיגת בר מצווה חנן ברוך האל. נברך אל כוננו שהחיינו וקיימנו, וליום בר מצווה זה הגיענו. מעתה חנן תתעטף בטלית לבנה, כמצוות התורה יסוד האמונה. התורה טליתך בלבן ותכלת, שלום עולם טליתך מסמלת. בימות החול תפילין של יד תקשור, כמצוות צור ישראל מדור דור. בשני תחתיר הראש כיעל עם קדוש. בתורת הבורא תהגה, בה גאו תתגאה. נצח היא לישראל כאורה אורחה יעל. ביום חגך חנן תודה להורים אהובים שגידלוך, חינכוך למעשים טובים. תודה ותברך סבך רב הפעלים עזרא צוריאל, וסבתך המסורה והנפלאה מזל ברוכת אל, שהינם לכם בכל עת לעזר תומך וגואל. יבורכו אוהביך, גדוליך הנודעים בפעילות ממוקדה, להחזיר לארצנו האהובה עטרתה ותפארתה. הלא הם שמעון יגאל באוזנת הדודה. לאחיותיך האהובות שירלי, נורית, נעמי נאחל שמחות רבות ותעשו יחדיו חיל בישראל. אלוהי ישראל ממעל יצליח בבריכם כל שער. לבני המשפחה ולמוזמנים כולם תודה וברכה. ברכת השם תהיה תמיד עליכם נשוכה. נזכה כולנו בחיי שלום ושלווה בזכות חנן בר המצווה. אז אנחנו לבן חברות וחברים מילדות ויוסף שלנו בבקשה.
אנחנו רוצים להזמין, תודה רבה ליוסף שהיה הנפלא, אל האבא יורם, שרוצה לומר המון המון תודה לכל האורחים. בבקשה, אבא יורם. בבקשה. לפני 13 שנה ערכנו באולם זה ברית המילה של חנן. כמקובל רבים האורחים ברכו לו שנזכה לגדול למצוות ולחופה. והנה התמלא היום חלקה הראשון של הברכה. ואני הפך מעתה לאחד מהמבוגרים. חופה, הרי מעמד בו הופכים השניים לאחד. וזאת מתוך מגמה, שאיפה, כוונה, להתמיד בייחוד ולהנציחו. אני לדאבוני ניווטתי את הענייה אל אי אפשר, ולא השכלתי לחלצה. אחתור בכל כוחי להשיבה לחוף. אני אוהב ומעריך את אמו של חנן. אני יודע שהדאגה לצורכי הבית קשה, והנשיאה בנטל הזה לבד עוד קשה שבעתיים. אני תפילה שהשם יסייע לי להקל ולא להקשות, לשמח ולא לצער, להנעים לך ולא להכאיב כבעבר. והנה הקהל קדוש זה עד לביטוי פומבי שנתתי לרחשי לבי. תודה רבה לאבא יורם, חברות וחברים, מגיע לו מחיאות כפיים ובחזון מודעת העולם שלנו. אז עוד חברות וחברים רוצים לאחל לכולם בתיאבון, מיד תוגש לכם מנה עיקרית נפלאה, כאן רמי אור, מרכז צלב, ולכם בתיאבון. משפחה בספינה לפני חצי שנה, הרב מצווה, הם עשו גם תוספת והחליטו לעשות את המסיבה הזאת לכבוד חנן הרב מצווה. אז באמת יישר כוח גדול לסבא עזרא ולסבתא מזל, שאני כאישית יודע כמה מאמץ הם עושים בטוחים של הנכדים, והרבה שיחות היה לי איתם גם בטלפונים
ראיתי שמשקיעים המון, ואני רציתי להזכיר את זה לחנן, שיש לו סבא וסבא ממש אנשים צדיקים, כמו שנקרא בדור הקודם. כי כל המטרה שלנו של הבר מצווה זה לזכור שללכת בדרך סבא ישראל, הסבא והסבתא כמו מהדור הקודם, שלמרות שיש לנו ניסיון דווקא לא לעשות את זה, ובכל זאת עוברים על המידות ועושים את זה. אנחנו בדורנו לא היינו עושים את זה. מישהו מרגיש אותי, אני שובר את הכלים ולא עושה שום דבר. אבל אחד שעובד על המידות ויודע שיש לו ניסיון ולמרות הכל הוא עושה שלום ומנסה לעשות טוב, זה מראה על המידות של התכונות של ההורים שלנו הקדמונים. וידוע, חז"ל אומרים, כמה שהדור יותר מתקדם, הדור נהיה יותר חלש. כי זה טעות לחשוב שכמה שאנחנו נהיים עכשיו יותר קדימה, אנחנו יותר חכמים. הרי אם תיקחו בן אדם, תשאלו אותו, אולי יותר קשה ליצור עכשיו איזה בורג קטן במחשב, או האדם שיצר את המחשב הראשון, מה יותר קשה? מי זה יותר קשה? אלא כמה שנלך יותר אחורה, נראה שהקודמונים היו יותר חכמים. אותו דבר גם במכונית. אם נחשוב מי יותר חכם היום, אז זה שיצר את המכונית החדשה, מי שיצר את המכונית הראשונה, או שזה שיצר, הוא נולד, נותנים לו את מכונית שלמה, ואומרים לו עכשיו תעשה איזה עוד פטנט קטן בתוך המכונית. מי יותר חכם? אלא זה שבכלל לא ראה אף פעם אוטו ויצר אותו, זה יותר חכם. זאת אומרת שהדורים הקודמים, אומרים חז"ל, הדורים, כמה שאנחנו מתקדמים יותר, אנחנו נראים פחות חכמים, למרות שזה נראה כאילו הפוך. אבל ידוע שרבי עקיבא, שהוא היה גם בעל תשובה, ושאלו אותו למה אתה מתעסק רק בתורה? הוא אמר, אני נותן לגויים להתעסק בחוכמה הזאת להתפתח את העולם, ואנחנו מתעסקים רק ביישובו של עולם, כי כתוב שבזוהר הקדוש שרגע אחד שלא לומדים תורה, העולם נהרס. לכן אנחנו, העם היהודי, זה מסמל את החתן במצווה, שברגע שהוא פונה למצוות ומעשים טובים בתורה, הוא מיישובו של עולם. כי רגע, אומר הזוהר הקדוש, רגע אחד שלא לומדים תורה, העולם נהרס. כי ידוע טוב מאוד שהעם היהודי, ברגע שקיבל את התורה בהר סיני, ירדה סיני לעולם. כי סיני זה לישון שנאה. ברגע שעם ישראל ירד קו אנכי של חוכמה בהר סיני, אז כל העולם מתקנה בנו, וזה כמובן למה רוצים אותנו. הרי שים יהודי, איך שלא נשים אותו יהודי, ברגע שיש לו את הגמרא ויש לו את החוכמה, כי חוכמתכם ומינתכם בכל הגויים, אז איך שלא תשים יהודי, פתאום אתה רואה אותו שהוא צומח והוא נהיה עשיר וטוב לו, לא מבינים למה. אבל אם תדעו שזה נקרא הסודות של התורה והגמרא שיש לעם היהודי, אז עכשיו זה מובן. לכן כל הזמן רוצים את היהודים, ועד שלא תבוא הגאולה, ועד שלא נראה פני משיח, אנחנו נמצאים ברדיפה, בגלל שיש לנו את הסוד הזה הרוחני של החוכמה הזאת שנמצאת אצלנו, שלומדים אותה בבתי מדרשות, בתי כנסיות. וזה, אני כעצמו, אני מכיר את חנן עוד לפני כמה שהגמרא שלנו חכמה. זאת אומרת, בן אדם שהיום מגיע לגמרא, הוא נמצא במשחק הגמר. הוא כל הזמן במשחק הגמר, הוא רואה את החוכמה האמיתית שאבותינו קיבלו במער סיני. זה עבר בדורות לדור, עבר אם זה רבי עקיבא שלמד, אם זה ברמובינה והרמב"ם, כל גאוני עולם שלמדו את זה. זה חוכמה אמיתית, כי הוא חוכמתכם וידכם בכל העולם. לכן יהיה רצון שנזכה כולנו לזכות בתקופה שעם ישראל הקשה שעובר, למה? כי לא מובן, נתנו, אתם יודעים, למנהיג של המחבלים, נתנו לו את כל המדינה, אמרו לו בוא נתח את הכל, ברק נתן לו, אמר אני לא רוצה, אבל למה? בואו נעשה שלום, אלא זה לא תלוי בו, ויחבד השם את ידי פרעה. אותו דבר גם פה, ויחבד השם את ידי ערפאת, כן? למה? כי הוא רוצה להחזיר אותנו בתשובה, הוא רוצה שאנחנו נהיה בצרות עד שנחזור בתשובה. נתנו לו הכל, פתאום הוא חזר בו. למה? כי השם רצה. כמו בהחבד השם את התורה, ובלי רצון שנפתח את עלינו מהתקופה הזאת שקשה שעם ישראל עובר, תקופה לא פשוטה. צריכים להבין שרק בדרך ישראל סבא, זה מה שהשם יציל אותנו, אין לנו מי שאין להביאו שבשמיים.
הוא היחידי שיכול לצאת למצב הזה שבן אדם לא יכול לצאת מהבית בעונה. הוא מפחד לקפוץ שמאלה ימינה, אולי זה הכביש הנכון, אולי פה ירו יפול, אולי פה ירו היום, לא יודע מה לעשות לבן אדם. איך הוא יסלח? ועוד לא יכולים לצאת, למה? כי השם אוהב אותנו. שבטך ומשענתך הם מלך ארוני. דוד המלך אומר שאתה נותן לי מכה, זה כמו קטן שהולך ואבא נותן לו מכה. ברגע שהוא נותן לו מכה, הוא יודע שאבא שלו איתו, הוא נמצא איתו. אז הוא שמח. אומר דוד המלך, שבטך שאתה מרביץ לי, אני יודע שאתה נמצא איתי. אבל אם אתה עוזב אותי, זה כמו שאומרים עשיר וטוב לו. למה? רשע וטוב לו. למה? כי רשע וטוב לו זה לא טוב. למה? כי השם עוזב אותו. עוזב אותו, נותן לו כל השכר בעולם הזה. צדיק ורע לו, למה? כי הקדוש ברוך הוא נותן לו כל סתירה בשביל לעורר אותו ולנקות אותו לעולם הבא. לכן אנחנו כל עם ישראל פה עריבים אחד לשני ובשכת צדיקים. למה? ברגע שמקבלים מכות מהשם, השם אוהב אותנו. ויהי רצון שבזכות חנן הנחמד נעשה הרהורי תשובה ונתקרב לאבינו שבשמיים, וגם הוא בעזרת השם יפתח דף חדש ויהיה גדול בתורה ובמצוות יראת שמיים, ותזכו במצוות כל טוב וטוב. רבותיי, לברך את ברכת המזון, ברכו, ברך שאכלנו שלום, אוכל אלוהינו, מאכלנו משלום, וברכה אבינו ברכתנו, אלוהינו מלך העולם, הזון נظام كلها بطل بحين حسن برحمين هو الزون قومي لا غفلون ولا حسن الأمور العلموعات كي هو الزون ويجب مذكر في العمر وكال فأمور ففيع يغم اسجال روحي وصل وروح التوذن الزون برحمه وأذكال نانا نوح ذنوي ألهنو من ظرف مكين وعقان حقل أمامينو عارس حمو وحرق روحي ولد علقا فرزة وعين وشكرون ومدر حواليك البريد والعظم درس ومساعدة على الحي موزن كان طولا ومدر ومكين حياة وعلى هكذا ذري على قاموا وصدر وصل الله بركاته إلى أخا الهار وصدر وصدر الله ورقك الناي الهار وعلى الموزان ما حمنا عليهم وعليهم وعزم العمر وعلى يرفعهم وعلى الصيام شكرا وعلى يفعل الرحمن وعلى البعيد الدولة والرسول ملحوظ بيته وبمشيات عزيزي وجماعة من ربي يومين أمي أدير الغلام يركع جسد البلطة والأطفال الناي أستينا برحم أدير الشوائعين آمين والرجال من يلين من خمر إلا عن أبينو وكين وكيرين وبرين كالين جمالين وجمال وطوطو وحمد جمالين وطوطو ومالين فرطان هو هاتي الله ونجوم يدوم وجوم وجمالين كان يقبلين الله ما صح حيين حين حسد فرحمين تنمى سواسوا هو خبر وخذوا ورحم الرحمن لقادين وعلى معاد ورحم يشتبع السجبة ورحم يشتبع الشمعين وورد ورحم البصر ورحمين هذا سبع دور وعيدها ورحمها إلا عبايم إلينو ويباركوتانو ورحمهم يبارك الهبر نسوا حنان وهورا الماء وبكرامة كلهم يبقوا على بركة ورحمهم يزكينوا يحزنوا وفي أسلامين محمد علمهم وفي علمين بلد على القرآن ورحمهم يبارك ورحمهم الله عزيزنا نجار يسوع من قوعد عبد الصلاة لدعوا إلى الجمال الكريم مشور عنه ولا نشاء من يسوع الغضب فبالله ما يكون ويرى حتى فرقا إلى الماشية صبر مرنا فرقا الماء وهنوا ما يقال فرقا يجوزان حين بابين تتبرخوا كلכם ברוכים תהיו כפי שאמר חנן ברוכים תהיו כולכם תחזקנה ידיכם
كله وعلى الوطن السعداء جوار خير وإلهم ويكبر المساء بالحمراء أخبر خاتمي شمغ كان أنو حيابين التودا مع برخاء גם לבעלת הבית, גם לבעלת המקום הזה וגם למי שהנעים לנו את המסיבה, החבר ארי, יבורך, הוא הנעים לנו, אנחנו, איך אומרים, נוכל להמליץ עליו בכל מקום, הוא באמת עשה לנו מסיבה נעימה וטובה, כן יבורך.